שלום. הקורס שלנו יעסוק בטכנולוגיות IoT. בקורס נדבר על הצדדי רדיו של הטכנולוגיות השונות, איך האנטנות מתחברות לקור נטוורק ברמה של הפרוטוקולים, ואיך מאבטחים רשתות מהסוג הזה. נושא ה-IoT הוא נושא חם מאוד היום. לראיה, מספר הקורסים וההרצאות שיהיו בכנס GSMA הקרוב. ברם, מי שרוצה באמת להבין את נושא ה-IoT לא יכול להסתפק בכנס של ה-GSMA, כי שם ישמעו רק את הצדדים של הסלולר, דור 5, נרובנד IoT. מי שרוצה לדעת מה קיים היום ברמה של סיגפוקס ולורה ואחרים, חייב להשתתף בכנס הזה על מנת להכין את עצמו לקראת הכנס של ה-GSMA.